的不知道了，你们直接的没丢。קבל אותו. דחוף אותו עם קרש, דחוף אותו עם קרש. אני בבית השיט, דוד, בבית השיט. רגע, דוד, תחזיק את החבר'ה, תן להשאיר את זה. תראה, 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 תראה. אלינו, אלינו, אלינו! אלינו! איך הסיבוב? חזור, איך סיבוב? ותיני את הכבל. לא, תיני את הכבל. עוד סיבוב? עוד סיבוב. ביק? כן. רגע, לא הייתי פבור? רגע, יד, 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 יותר מדי קרוב, יותר מדי קרוב! חבר'ה, אחד מקבל, לא הייתם? בסדר, בסדר. עכשיו יש לי את המחלה למישהו. ולרה, פנימה את זה. תגידי לו גם נית, פנדה. כמה שיותר שהשרשרת תיגע בתמיכה. נוריד כבל, תסתכל אליי, נוריד כבל, תסתכל עליו, עכשיו תסתכל. תוריד ווס, תוריד ווס. תוריד ווס, תוריד ווס. עכשיו תסתכל. אתה צריך שהשרשרת תיגע ממש בתמיכה. זהו, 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 עד התמיכה, דוד. נגיעה בו ונגיעה. הופ, זה סיבוב.